אז הגענו לסרטון האחרון, ייי! היי, כאן דניאל קומיקס, אנחנו בסרטון החמישי מתוך סדרה של 5 סרטונים, בהם אני מלמד אתכם לצייר את סיפור חנוכה בקומיקס. אם עדיין לא הורדתם והדפסתם את הדף המיוחד עליו אנחנו עובדים בשביל לייצר את הקומיקס לחנוכה, אתם מוזמנים ללחוץ פה על הלינק כאן למעלה, וזה יוביל אתכם ישר להורדת הקובץ. ב4 הימים האחרונים סיפרנו את כל הסיפור הגבורה של המכבים, והיום אנחנו נתרכז בנס פח השמן, כי לצד הניצחון קראנו גם נס, הפח הקטן הספיק לנו ל8 ימים, ובגלל זה אנחנו מדליקים בכל יום, בכל 8 הימים של חנוכה נר לזכר הנס. אז בואו נצייר את הנס, קחו עיפרון ובואו נצייר קומיקס. אז הנה הגענו לסרטון האחרון, איזה כיף, אני בטוח שיוצא לכם אחלה קומיקס, ואני אשמח לראות תמונות שלו. אני בסוף הסרטון אראה לכם גם איך אתם יכולים לשתף את התמונות שלכם ולהראות לי איך יצא לכם. אז עכשיו אנחנו עוברים לשורה האחרונה, נצייר את כולה, וכמו שסיפרתי לכם, לצד סיפור הגבורה שיהודה המכבי יחד עם המכבים ניצחו את אנטיוכוס הרשע ואת היוונים וגירשו אותם מהארץ, אז לצד ניצחון המכבים על היהודים קראנו גם נס גדול, כמו שאתם יודעים, פח השמן שהספיק ל8 ימים, כשכולם חשבו שזה אפילו לא יספיק לכמה שעות ספורות. אז בלי הרבה יותר היסוסים, קחו עיפרון ובואו נצייר את השורה האחרונה. אז הנה, אנחנו מתחילים עם הריבוע שנמצא בצד הימני, וכתוב לי פה, בין הריסות המקדש, אז בואו נעשה קצת הריסות, אני עוד פעם מסמן לי טיפה עם עיפרון, סתם זה קשקוש בשבילי, אתם יכולים עכשיו להתחיל עם העיפרון, אני אעשה ישירות עם הטוש, אז קודם כל אני אעשה כמו הריסות, שזה בעצם כמו אבנים שבורות עם טיפה נפח, וסדקים, אני אעשה אחד פה, ונעשה אחד כאן, כאן עם סדקים, וקצת טיפה הצללה פה, שיבינו שזה כמו לוח אבן שנפלה, אז פה אני אעשה את קד, את פח השמן, את הקד, מין אליפסה צרה, עם הידית, ממש כמו קד, עושה כמו נקודות כאלה שיהיה מאותר יפה, וגם מאחורה נוסיף הריסות. ונוסיף קצת כמו השן כזה. אז הנה, אפשר לתת גם טיפה מסביב לצבוע בשחור, שיראה כאילו שיש תהום או רצפה או עוד הריסות. ועכשיו, זה היה מרחוק, עכשיו אני רוצה להתמקד ולהתקרב לקד ולפח שמן. אז כאן כתוב שנמצא קד קטן עם מעט מאוד שמן, זה הקד, פח, פח שמן זה אותו דבר. אז עכשיו אני אצייר אותו יותר ברור ויותר גדול. הידית. אתם יכולים להמשיך את הקו הזה ישר, הכוונה להמשיך ככה ולעשות. אתם רואים מה עשיתי? ואז בעצם רק להדגיש את החלק הפנימי, רק את האוזן. וככה זה יצא לכם קו ישר. כאן זה הנקודות, ופה בגלל שהתקרבתי מבינים שזה גם כמו איתור כזה יפה. אחר כך נצבע אותו בצבעי זהב. אם אתם רוצים אפשר לעשות קצת טיפות כאלה. וכאילו שהתקרבנו לזה, אז קצת הריסות גם פה. נמשיך לריבוע בתור שכתוב, השמן יספיק לשעות ספורות, אבל הוא הספיק ל8 ימים. בבית המקדש היה את מנורת המקדש, שהיו לה בעצם 7 קנים. בעצם החנוכיה שאנחנו מדליקים, יש לה 8 קנים, אבל זה לזכר ה8 ימים, אבל כאן מתחיל רק העניין שבעצם זה 8 ימים, אז אנחנו נצייר כאן את המנורה של בית המקדש. אז זה בעצם קנה אחד אמצעי, בעצם
קו אחד ישר עם מין חצי עיגול שממנו יצא 1, 2 ו-3, זה היא טיפה מוסתרת. ועכשיו אני מתחיל להדגיש. זה בעצם אחד גדול ושלושה קטנים מתקצה אחד, שלושה מהצד השני, ואז תראו מה אני עושה. ואז זה טיפה מאתגר. בעצם מותח קווים לצדדים, עוד אחד למטה ושניים לצד אחד ושניים לצד השני. ונעשה צ'ופצ'יק עם להבה. וכמובן שאחר כך נצבע את זה בצבעים יפים, אפשר לעשות טיפה הצללה בכיוון אחד, תסתכלו איזה יפה זה נותן. מדגיש את הכל. והחלון האחרון, איזה נס! ומסביב למילים איזה נס, נעשה בועת פיצוץ מעולם הקומיקס, משולש קטן, משולש גדול, פעם אחד גדול, פעם אחד קטן. זה יכול טיפה לבצפץ. בין שפיץ גבוה לשפיץ גבוה, אני עושה כמו ענן. אתם רואים? עם צ'ופצ'יקים כאלה שיכולים לצאת מהמסגרת שציירנו בה. נדגיש שזה טיפה יותר. כמובן שאת כל זה אתם עושים עם עיפרון ורק אחר כך מדגישים. והנה השלמנו את הקומיקס שלנו. אז הנה יש לנו את כל הקומיקס. כל הכבוד לכם. טאנאם. יפה. אז עכשיו מה שנותר זה בעצם לצבוע אותו. וזה אתם יכולים לראות בסרטון שאני מראה בעצם איך צובעים את הקומיקס הזה. אז נתראה בסרטון. אז זהו, זה הסרטון האחרון מתוך הסדרה של 5 סרטונים בהם לימדתי אתכם איך לצייר את סיפור חנוכה בקומיקס. אני מאוד נהניתי לצייר את זה, אני בטוח שגם אתם נהניתם. גם אם ציירתם חלק מהקומיקס או השלמתם אותו במלואו, אני בטוח שיצא לכם אחלה קומיקסים, ואתם גם מוזמנים לשלוח לי אותם כדי שאני אראה מה ציירתם. או במייל, או בדף הפייסבוק, או לתייג אותם באינסטגרם. אשטג דניאל קומיקס במילה אחת. אז חג חנוכה שמח, אל תאכלו יותר מדי סופגניות, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!